חשוב לנו פה, מה שחשוב לנו לגבי אוכלי קטניות, יש מחלוקת חילוקי דעות בין בני ספרד לבין אשכנז. בעניין של הקטניות נהגו קהילות צפון אפריקה, שקהילות מרוקו וכיוצא, גם לא לאכול קטניות כמנהג חבד. יש אומרים שאולי בהשוואה של ספרדים מתאורים, סמכתטים אומרים, ספרדים מתאורים, או בהשוואה של חבדניקים שהגיעו לצפון אפריקה, לאפוקי עדות המזרח, למשל הפרסים, עיראקים וכיוצא, שאלה שהם מנסים, כמו שאמרנו, הרי הייתה חשש, הם אוכלים קטניות, וכיוון שהיא חשש לאכול את הקטניות, אם הייתה חשש לאכול את הקטניות יחד עם אורז וכל הדברים האלה, אז הם פשוט, דבר אחד, בימינו באריזות, בנפרד הכל מגיע, ואם הייתה חשש שמה, ברגע שמשתמשים בזה שלוקחים את האורז, אותו דבר ייקחו קמח, ואותו דבר ייקחו קטניות, שמה יהיה בתוכם גם כן קמח, וכרוצה בימינו אנו, על רבה, כל דבר מגיע באריזות שונות, וכל אריזה אתה יכול לבדוק את זה, לשים במים, אם יש איזה משהו צף למעלה, כן? ואתה יכול להסיר אותו, ובצורה כזאת גם אותו דבר אורז, אתה יכול לנפות אותו לפני שאתה בא ואתה מבשל אותו, כך אתה זוכרת את כל החשש, זה עניין של שמה בא להחמיץ עניין של החמץ. אבל הבעיה נוצרת ברגע שאנחנו, למשל יש עוגיות פפושדו, אם שמעתם על זה, עוגיות פפושדו שהם משתמשים במי פירות. למען דאמר שמי פירות מחמיץ, כשיש פה מים, אז זה יכול להחמיץ ברגע שבא במגע עם הקמח, אז לכן הם אוסרים את עושים את הפפושדו. ויש אלה שאומרים שאכן, ברגע שגם מי פירות מצד אחד שבא במגע עם הקמח אינו מחמיץ, ואת כל זה נעשה תוך כדי 18 בעצם דקות שאנחנו באים ומבשלים אותו, אז יש אלה שמקלים יותר. כל החילוק בדיני מצה של מכונה ומצת יד זה כבר נושא בפני עצמו.